לכולם, זה דקל מסוג דקל תמר. העץ הזה נפגע מחתכונית הדקל, כמו שאתם רואים. הוא היה ממש, הראש שלו היה אכול והענפים נפלו. ואפלה ואפלה, אחרי כמה טיפולים שלנו, אם אנחנו נתקרב קצת, אתם רואים שמצד שמאל יצא לנו לולב חדש. לולב חדש שעכשיו פורח, הוא כבר כמעט מגיע לאורך של של הענפים הקודמים. הענפים הקודמים, כמו שאתם רואים, יש שם אחור ונפגעו. אנחנו הולכים עכשיו להדביר אותו שוב כטיפול מונע, על מנת שהחתכוניות לא ייכנסו עוד הפעם, וברגע שאנחנו נדביר, אנחנו נשמור. זה עץ דקל מסוג דקל תמר מצוי, והוא נפגע והצלחנו להציל אותו. לא לאבד תקווה, בתקלים, תתקשר אלינו 0523-515-382, אנחנו מגיעים עם המוטות עד למעלה ומדבירים לכם את התקלים נגד חתכונית הדקל. שיהיה יום טוב.